טוב, מאחלים לך המון אושר, בריאות, אהבה, בהצלחה בלימודים כמובן. אני משוכנעת שאתם נהנים בצרפת, שזה כיף מאוד. ויאללה, תעבור כבר לתל אביב. ויאללה, תעבור כבר לתל אביב. כדי שנוכל כולנו להיות שכנים. אז זהו, המון מזל טוב, מאחלים לך המון. ועוד מישהו רוצה לאחל לך מזל טוב. מזל טוב, עודד, עם ילד שמח. אני מקווה שאתם נהנים בחול, בטוח שאתם נהנים, וכל הכבוד לרוני. ביי! ביי! דדי גיגי, המון מזל טוב, אוהבים אותך כולם, הנה כאן בווגאס, שלום, מזל טוב עליך. זה וידאו. מזל טוב עודד! רגע, בן כמה עודד? משהו 30? דווקא לא נראה.